אמרו לנו שהמשימה שלנו זה לבודד את שכם. בעצם זה היה חלק מתהליך יותר גדול של לבודד ערים בשטחים. אני זוכר שהסבירו לנו שבשכם מייצרים את כל האמל"ח ומעבירים את זה לג'נין, שם הופכים את זה, זה כמו פס יצור כזה, שם הופכים את זה ל... מדביקים את זה על איזה אז מחבל, והמחבל ככה נכנס פנימה. כן, אז הרעיון זה היה לבודד את שכם גם מכל הכפרים מסביב. אחד מהמשימות הראשונות שהיינו עושים, זה באנו, היינו באים מלווים D9ים, כן, דחפורים ענקיים, ובעצם היו הולכים לכפרים, בדרך כלל זה כפרים עם כביש גישה יחיד, לתוך העיר, והיינו באים ועושים מין ערמת אפר על השביל שמוביל לעיר, זהו, אין להם דרך, כן? מבודדים את העיר מהכפרים ומבודדים את זה הלאה. וזה כל מה שהיינו עושים. עכשיו, בהתחלה הפלסטינים גם... בסופו של דבר גם שכם הייתה מבודדת, כן? 360 מעלות. אין יוצא ואין בא. ואנחנו היינו אחראים על הגזרה הצפונית, זה ממש היה בשבוע הראשון שלי, שבוע השני שלי בשטחים. ואני זוכר, היינו נוסעים על אכזרית, כן, אכזרית זה הנגמש של גולני, הוא נקרא אכזרית. היינו נוסעים אכזרית, אחורה קדימה, על הציר הצפוני, מוודאים שבאמת האזור מבוטר והאזור סטרילי. ועכשיו, הפלסטינים לא יודעים שהשתנו הכללים. אף אחד לא אומר להם. אז באחד מהימים הראשונים, זה היה ממש, כאילו ילדים שחזרו מבית ספר עם מורות שלהם, ילדות שחזרו מבית ספר עם מורות שלהם, והלכו על הציר הזה, שהיום סטריל, והלכו לכפר שעכשיו מבוטר. שאסור להם להיות שם, ואני גם בהתחלה, ואתה יודע, אתה גם רוצה ללכת לפי הספר. אז אתה לא יודע מה לעשות. אז קודם כל אתה עוצר אותם. כאילו, הם ישבו על הכביש, כן, נשים, ממש, נשים וילדים שרוצות לחזור הביתה, ואתה יודע בבירור, ואני אומר לך, והיה שם, כאילו היה, אני מתאר את הסיטואציה הזה, היינו, היה שם ירי כל הזמן, והיה מטענים כל הזמן, הם לא היו חלק מהסיפור הזה, זה היה ברור לחלוטין, גם לנו. אבל יוצאים מהאכזרית שלנו, שמים את המג, כן, מלמעלה זה, יוצאים עם כל הכסדות וכל הזה, עוצרים אותם, מושיבים אותם על הכביש. זה שיש אכזרית מול התלמידים האלה, ומחכים. אני לא יודע כמה, אתה יודע, בזיכרון אתה לא זוכר אף פעם כמה זמן הם חיכו. פשוט לא ידענו מה לעשות איתם, אז פשוט עצרנו ושארנו אותם על הרצפה. אני זוכר באיזשהו שלב, המגד או מפה, לא זוכר, אמר לי, מה, בסדר, ילדים, אפשר לתת להם לחזור הביתה. כן? ויכול להיות שכאילו, אם הייתי אומר, כאילו, בסדר, ילדים, אבל זה לא הרחוק. זה לא השטח. השטח אומר לך לעצור את כולם.